היום אנחנו עושים בולני. שבולני זה מאפה מאפגניסטן. איך הגעתי לזה? טוב, נו, אז אחותי נשואה לאפגני. הנה אנחנו מתחילים. אנחנו לוקחים חצי קילו קמח, אנחנו שמים מים, מלח, שתי כפות של שמן חמניות, אין באפגניסטן שמן זית, ומתחילים ללוש. הבצק הוא לישה מאוד קצרה, אסור לו להיות רך, עד שכל הקמח מתאחד, יחד עם הבצק. אנחנו ניתן לו לנוח חצי שעה, ואז נחתוך אותו לשבעה כדורים. והנה שבעת הכדורים שחילקנו אותם. אתם רואים שאחרי מנוחה וכדרור, הבצק יותר חלק. בואו נשים בצד ונכין את המילוי. המילוי הוא תפוחי אדמה, פלפל ירוק, כוסברה ובצל ירוק. נשמע מוזר אבל נורא טעים. אז קודם כל אני מבשל את תפוחי האדמה הלבנים על קליפתם ואני מועך אותם. שם מחבת על האש ושם את תפוחי האדמה. אני לוקח כוסברה, קוצץ. אני לוקח את הפלפל, מגלח אותו, חותך אותו לקוביות קטנות. ובצל ירוק, טונה בצל ירוק. יפה מאוד. שם את הבצל ירוק, והכוסברה, והפלפלים. ייקח פלפל שחור, בנדיבות, מלח, ומערבב. דקה, שתיים, לא יותר. מתחיל להריח טוב כבר. אני מעביר את זה להערה ונותן לזה להתקרר. הנה הכדורים והנה המילוי. אז בואו נשים קצת קמח. ואנחנו פותחים. קח כדור. הפעם עם הארוך. מי מכם היה באפגניסטן? אם לא הייתם, תיסעו. דק, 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 דק. שלום. ועכשיו אני שם את המילוי על חצי מהמשטח, אבל אני משאיר שוליים. אני שם קצת קמח על הקצוות. אני מעביר את זה מאוד בזהירות לתוך המחבת. לעצום את העיניים ולחשוב שאנחנו באפגניסטן.